טוב, אז כל מה שצריך בשביל להכין חלות מדהימות שהן ממש ממש טעימות וקלות להכנה זה את התערובת הזו שזה בעצם קמח עם שמרים ואני מניח שמשפר אפייה או משהו כזה. אפשר להשיג את זה ברוב הסופרים אני מניח. זו תערובת ממש נחמדה, כל מה שצריך זה להוסיף מים כ-500, זאת אומרת חצי ליטר או 550 עוד קצת. אני הוספתי בערך כ-530 מיליליטר. יש לי אופה לחם, אז השתמשתי בתכון שלו ליצירת בצק, כמו שניהלו את זה ביד או במכשיר אחר. זה גם נותן לזה זמן לתפוח, אם לא צריך לתת לזה זמן התפחה. מחלקים לכדורים ועושים את עצמות. אפשר לעשות חלות גדולות, לחמניות, חלות קטנות, זה ממש נחמד. זה מספיק בערך לשתי חלות בינוניות גדולות. או למספר חלות קטנות כמו שעשיתי כאן בסרטון. זו פעם שנייה כבר שאני משתמש בקמח הזה, פעם ראשונה לא ציירתי את התהליך. נסיר עוד קודם כל איך זה יצא. אני מניח שנעלה סרטון נוסף בקרוב, ותנסו, זה ממש ממש טעים. יש עוד זמן, אפשר למצוא את זה בסופר לפני פסח, פסח יהיה רק בעוד כשבוע וקצת. תנסו לעשות זה בשישי, זה ממש ממש נחמד. אני ממליץ להוסיף גם סומסום, ולצפות את זה בעצם בביצה מעובבת ואחרי זה לבזוק על זה סומסום. זה ממש ממש טעים, ממש ממש נחמד. תראו את התוצאות, גם יפות וגם טעימות. כשאתם מתעסקים בעצם עם מחלה לאחר מכן, כשאתם מוצאים את זה מתנו, תיזהרו כי החלה ממש ממש חמה, מאוד קשה להרים אותה, היא ממש חמה, תנו לה להצטנן. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.